שביתת רעב מוחלטת, צריכת מים בלבד של 1.5 עד 3 ליטר ביום. הגליקוגן האגור בכבד וברקמות השריר הוא מקור האנרגיה של הגוף במהלך הימים הראשונים של צום מוחלט. מאגרי הגליקוגן אוזלים לאחר 10 עד 14 ימי צום. אז נקראות חומצות אמיניות למשימת ייצור הגלוקוזה. תהליך זה מוביל לפירוק מסיבי של פרוטאין, כלומר של רקמות השריר, ובכלל זה שריר הלב. חומצות שומן הנוצרות בתהליך הפירוק של רקמות שומן מתפרקות ליצירת גופי קטון המייצרים גם הם אנרגיה. תהליך זה מתחיל בשלב מוקדם של הצום, והקיטוזיס משכך את הרעב לאחר 2-3 ימים. הפרוטאין עובר קטבוליזם, אולם הגוף חוסך בו, ורק 10% מהאנרגיה מקורה בו. לאחר שכל מאגרי השומן נגמרו, הגוף סוחט את מה שנותר מרקמות השריר. בתיאוריה מוביל הדבר לתוצאות קטלניות, אולם סיבוכים אחרים מופיעים בדרך כלל עוד קודם לכן. איבוד משקל חריף מתרחש עוד בשלב ההתחלתי של צום מוחלט, בעיקר בגלל איבוד נוזלים. בעיות חמורות מופיעות כשהגוף מאבד כ-18 עד 20% ממשקלו ההתחלתי. ימים 1 עד 7. שביתת הרעב מתנהלת כשורה. כל עוד צריכת המים מספיקה, תחושת הרעב וכאבי הבטן נעלמים לאחר היום השני או השלישי. ימים 15 עד 35. סחרחורות וחולשה, אטקסיה חמורה, רעד והליכה לא יציבה, כתוצאה מכשל המוח לווסת את תנוחת הגוף ואת הכוח, הכיוון והקואורדינציה של תנועות הגפיים. העמידה קשה עד בלתי אפשרית. ברדיקרדיה, האטה בקצב הלב ל50 פעימות ומטה בדקה במבוגר, יכולה להיגרם גם מהפרעות קצב, ובמיוחד מחסם לב מלא. תת לחץ דם בעמידה, אורתוסטטי, לחץ דם נמוך מן התקין כאשר האדם מתיישב או נעמד בפתאומיות. קלות דעת או עצלות מחשבה הפיכה, תחושת קור, תחושה של חולשה כללית, התקפות שיהוקים, איבוד תחושת עצמה. בסוף החודש הראשון הסימפטומים יכולים להיות חמורים עד כדי הצדקת אשפוז. יש להקפיד במיוחד על מניעת התייבשות. עודף של NaCl, סודיום קלוריד, יכול להוביל להיפוקלמיה, רמת השלגה נמוכה בדם.
ימים 35 עד 42. קושי בהזזת העיניים, Ocular Mobility, עקב שיתוק מתקדם של שרירי העיניים, ריצוד עיניים בלתי נשלט, כפל ראייה, דיפלופיה, תחושת ורטיגו חריפה, הקאות בלתי נשלטות, קושי רב בבליעת מים, פזילה מתכנסת. אלה ששרדו צום ממושך תארו שלב זה כקשה ביותר, וזה השלב שממנו שובתי רעב חוששים ביותר. שבוע אחד לאחר שלב האוקיולר, לאחר שהשיתוק של שרירי העיניים מוחלט, נפסק הריצוד, ויחד עמו כל התופעות הנלוות, ורטיגו, הקאות וכו'. לאחר היום ה-42 לערך, אסטניה מתקדמת, חולשה, תשישות, חוסר אנרגיה, קהות חושים, מחשבה עצלה, מצב מבולבל הולך ומחריף, קושי או חוסר יכולת להתרכז, מצב רדום, אנוסוגנוסיה, אי יכולת להבין את חומרת המצב, אדישות לסביבה, חוסר קוהרנטיות. בשלב זה כבר לא ניתן להעריך יכולות שכליות ולקבוע מה מצבו של שובת הרעב. כל החלטה שנועדה לקבוע מה רצונו של שובת הרעב מהצוות הרפואי, יש לעשותה מראש. לאחר מכן מתרחשים סיבוכים חמורים אף יותר, עיבוד השמיעה, עיוורון כתוצאה מדימום ברשתית, דימומים שונים, חניכיים, מעיים, ושת, הגוף מפסיק את תפקודיו אחד לאחד, ברדיקרדיה חמורה, נשימת צ'יינסטוקס, כל הפעילויות המטאבוליות דועכות. ימים 45 עד 75. מוות הנגרם כתוצאה מקריסה קרדיו-וסקולרית ו/או אריתמיה, הפרעת קצב חמורה, בעיקר עקב מחסור אקוטי בתיאמין, ויטמין B1 המביא לדום לב סיסטולי.